מה למדנו היום? למדנו שנקודה ראשונה, כאשר עולם הצילות מאיר בעולם הבריאה, הוא עושה זיווג על בחינה ב' במלכות שלו, ואת האור הוא מעביר עם מלבוש. נקודה הבאה. המלבוש שמכין אצילות לבריאה אינו משפיע על אצילות, אלא רק על בריאה. נקודה הבאה. האור של בחינה ב' שנמצא באצילות למעלה מהפרסה נקרא חלון ונקב. וקבלת האור וקבלת אותו אור בעולם הבריאה אינה נקראת חלון ונקב, היות וכוח הדין פועל עליה. שאלות חזרה. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. כיצד משפיע ההערה שהתחתון, שהעליון עושה לתחתון, בעליון? שאלה שנייה הבאה. מה אתה למד מכך? מבחינה נפשית. שהעליון שמאבד לצורך התחתון אינו יורד ממדרגתו כמדרגת התחתון. שאלה הבאה, האם התחתון שמקבל את האור מהעליון עם לבוש צריך לאבד אור זה, דהיינו לעשות עליו זיווג דקה? הסבר ונמק. עד כאן היום, תודה רבה.